ערב טוב לכולם, אנחנו חברת החשמל, תודה רבה שבאתם, תודה רבה לאליה סיירוס שהוציאו כאן אלבום ממש נהדר. אפשר להזמין לבמה את האדם שעובד הכי קשה בתעשיית המוזיקה המקומית, האנושית, העולמית. הוא הוציא את האלבום שלנו, מלך הקליטים, מלך ההיסטוריה, שי לנדה. אנחנו ברשימה שלו. ראיתם אותו עם רסקו, ראיתם אותו עם רסקו, עכשיו אתם רואים אותו איתנו. תלכדו, אתה בלי מילים, אפשר לרקוע, אתה צריך להקל דברים, אין רגש, רק קצב. Thank you.